קוראים לי יונתן, ואנחנו משחקים בפרק השני של בול סטארס. טוב, אני ביום השדור בולר. אוקיי, יש לי איזה בולרים? אני לא יודע איזה בולרים יש לי. בוא נבדוק. פני, באז, אלה פרימו ניטה הכי חזקה. אני לא יודע. הנה, היא נדיר במיוחד. הוא נדיר במיוחד. הוא, רגע, מה? רגע, מה יש? באז הכי טוב. כי הוא מכוכב מדהים. להגיד לכם איך אתם מסתכלים, אתם לוחצים פה בולרים. אתם רואים? זה מנדיר במיוחד, כי זה צבע כחול. ובאז, תראו, זה צבע אדום, זה אומר שהוא מכוכב מדהים. ואלה פרימו זה מנדיר. ואני לא יודע אין פה אדיר, אין פה כלום. וואלה, אני רוצה לקנות את הבולר. אז אני יכול די, שקרנים. טוב, אני לא יכול, אני צריך הרבה אלומים. צריך 13 אלומים. טוב, בסדר. זה היום השני שלי שאני משחק בבול סטארס. בואי נעשה פס. חכו שני. וואלה, אני הכי טוב פה. איך, אבל יש פה עוד באז. כמו שאתם ראיתם. כנראה אני שדרגתי את עצמי הרבה, והוא לא שדרג את עצמו בכלל. בוא אליי. תודה רבה שאתה נותן לי. למה אתה נותן? אוי, שיט, לא. לאן זה רק? לא. יס. אני שם לו גול. אני שם להם גול, לא! מה אתה עושה? מעצבן אחד, אני אמות עכשיו בגללך. יופי. אוי, שיט, אין לי כדור. מה אני אעשה? לא, אתה לא תעשה לו כלום. מי אתה בכלל? עוף מפה. יאללה לך. יש! גודוס הפקיע. אם זה גודו ג'ודו אולי, לא? גודו. שיט, אני ארוג אותו. ישרקתי אותו. תרגו את כולם כבר. מה יש לך? ניטה מעצבנת. טוב, כמו שאתם רואים, חזרתי. שיט, אני לא רוצה אני אעשה ככה. שיט, ניסיתי. לא, אתה לא תיקח. די כבר. תפסיקו להרוג אותי. לא, אנחנו מפסידים. זה לא כן. אנחנו מפסידים, לא. אנחנו מפסידים 1-1. זה לא הוגן. זה ממש לא הוגן. בטיחותי. אני הפקעתי גול. עשיתי להם גול. יופי. אני כמה פעמים כמה אנשים, אני לא יודע. טוב, נדיר. אוי, שיט, נדיר. כל הזמן נדיר. ואיזה סתם. קוסטים. אני לא רוצה קוסטים. חבל שאי אפשר את זה. ספייק. חינם. אשכרה חינם. זה לא ממש עוזר לי כמו שאתם. חינם. מה אני צריך? אני צריך לקנות את זה כדי שיהיה לי את זה. מה זה? למה שאני אקנה את זה? מה זה? שלי. אוקיי, אני לא רוצה את זה. די, אני לא רוצה את זה. נו מה? די כבר, אני לא רוצה לשלם כלום. מה אתם רוצים ממני? טוב, אני... כמה יש לי חברים?
כמה שלי ניצחונות בכלל? 92! יס, לא ראיתי. כמה עוד 20 שעות ועוד יום אחד. עוד יום אחד ו20 שעות. אוקיי. חבר'ה. טוב, בסדר, לא משנה. פה זה ג'סי ופוקו. זה לא בחינם, כן? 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 יש פה מישהו אגדי? כן, יש פה אגדי. הנה, רשום פה. תראו, אגדי. אני אשנה את הצבע לאדום. ואז אתם תבינו. הנה. אגדי. רשום. אגדי. אגדי. מה זה נותן? אני מושג. גם אגדי. מי זאת בכלל? רוזה? יש לי הרגשה שזה רוזה. יש לי הרגשה שזאת רוזה. טוב, אני אעשה פשוט אחורה. ככה. אוי! מה זה? אני פשוט אעשה ככה. נו, כבר מתי זה ייגמר? מה זה? תהילה, מה זה אומר תהילה? תהילה, פחות. הבנתי, אוקיי. הבנתי מה זה אומר. מה זה כל הדברים האלה? מה זה נותן? תכתבו לי בבקשה בתגובות, כי אני לא מבין מה זה אומר. אירוע חדש. יופי, נתן את זה. לא, אני עדיין נכון, אני צריך 200 כאלה. טוב, מה אני יכול להגיד? למה זה יצא לי מהברול סטארס? טוב, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון שלי. שימו סאב ולייק ונתראה בסרטון הבא. ביי חברים.